את באמת חושבת שזה כישלון? נגיד שעכשיו את בעבודה, בראש שלך הולך לאיזשהו מקום, את באמת חושבת שזה כישלון? זה עכשיו הראש שלי, היה במקום אחר. כישלון, אני רחפנית. כן, זה הטבע שלי, ככה אני. להגיד שאת כישלון? זה כמו להגיד למישהו נמוך, למה אתה נמוך? איזה כישלון אתה? הוא נמוך, מה אתה רוצה ממנו? זה הטבע שלו. יש בן אדם שהוא נמוך, ויש לנו שם עכשיו שלו ברוכות שמאלה. מה הוא יכול לעשות? וגם אם את יכולה, נגיד, לשלוט בזה, בסדר? אז לא שלטת בזה, אז מה קרה? מה הקטע הזה של הכישלון? שאמרת, אני... אמרתי לך, מה את הכי מפחדת שגידו לך שאת כישלון? אבל מה זה כישלון? כישלון זה רק צורה. יש צורת מציאות כזאת, יש יפה כזאת, יש יפה אחרת. זה לא... מי החליט שזה כישלון וזה טוב? מה... מי החליט? זה נכון שאנשים אומללים אומרים, את כישלון. כאילו שהם כן מוצלחים. כאילו שהם כל כך טוב להם שרק נשאר להם להסביר לך שאת כישלון. תראי לי אחד מכל אלה שאומרים לך שאת כישלון, שהוא חושב שהוא לא כישלון. במשהו. אחד, יש לך אחד שאת מכירה? אף אחד לא אמר לי אף פעם את כישלון. לא, שאת חושבת שחושבים שאת כישלון, או שיכולים להגיד לך. כן. תראי לי אחד בעולם, כן. שאומר למישהו אחר שהוא כישלון, על השני, שהוא עצמו לא כישלון בשום דבר. אין דבר כזה, כל אחד הוא כישלון במשהו. זאת, אם אנחנו נעשה ביחס ליותר גדול מאיתנו, אנחנו תמיד כישלון. הכישלון זה מי שחושב שהוא כישלון. למה זה כישלון? הוא נכשל ליהנות בחיים. הוא חי פה 70-80 שנה, מקום ליהנות הוא סבל, הוא חושב שהוא כישלון. ואז הוא מת, ודקה לפני שהוא מת, הוא אומר, איזה טיפש הייתי שאמרתי שאני כישלון, מה יצא אני מזה? שום דבר. שני אנשים נגיד, תכתבי לך את זה. תגידי לי רק מה את כותבת, כדי שזה יהיה יותר חד. הכישלון הוא בכך, שאני אומרת לעצמי שאת חושבת שאני חושבת לעצמי שאני כישלון. ולמה זה נקרא כישלון? כי במה זה כישלון? למה זה הכישלון האמיתי? כי חייתי באומללות. נכון. איזה כישלון יותר גדול מזה? ולא טוב. בן אדם שזכה בלוטו, נגיד זכה בלוטו, אבל הוא כל יום לחוץ שהוא לא יודע מה לעשות עם הכסף, ושהוא משקיע את הכסף לא נכון, ושסיפורים. אז הוא כישלון. כי הוא נכשל ליהנות בחיים. כי הוא חי פה, בסוף הוא מת, והוא לא מצליח ליהנות. את מסכימה איתי שזה שיא הכישלון? הוא בן אדם שחי פה 70-80 שנה, והוא כל הזמן חושב, אם אני אעשה את זה, אני אצליח. אם אני אעשה את זה, והוא לא קולט שבסוף הוא מת. מה תצליח? לאיפה תצליח? אתה בסוף מת. מה תצליח? איפה אתה רוצה להגיע? מה אתה רוצה להשיג? כן. ומה זה נקרא הצלחה? לפי זה, מה זה נקרא הצלחה? שזה מה שהסברתי לך בהתחלה. את רוצה להרגיש שאת מוצלחת. מה זה נקרא הצלחה? הצלחה... תחשבי מתוכך, מתוכך, תנסי, מה יש בתוכך? תנסי להסתכל. לאהוב את עצמי בלי תנאי. למה זה הצלחה? וגם כשאני נכשלת וגם כשאני מצליחה, טוב לי. כמו ילד, זה דוגמה. או כמו משחק. עכשיו אני אוסיף לך, אוקיי, זה הבנת את הסיפור? כן. עכשיו, אבל תביני משהו, אני חייב להגיד לך משהו רציני. נגיד שאת מדליקה טלוויזיה ואת רואה חדשות, דוגמה, או כל התוכניות או עיתונים, את חייבת להבין שיש שם שקר שעושה לך שטיפת מוח רצינית. מה זאת אומרת? כל הקונספט של התקשורת, של העיתונים, של העולם, זה ללמד אותך שההצלחה זה אם אתה משיג משהו מסוים. זה כל הקונספט של העולם. עכשיו, הם שוטפים לך את המוח 24 שעות. עכשיו, גם אני רואה טלוויזיה וזה. אבל אני זוכר שזו הצלחה רק חיצונית. אבל ההצלחה הפנימית זה להבין שאתה לא צריך להיות בשום מקום. כי לא אומר לך תראי, אני אומר לך תזכרי שכשאומרים תראה איך הוא הצליח ומוחאים לו כפיים, זה לא נקרא הצליח. זה לא קשור, זה אומר שהוא עשה משהו. הציפור עפה באוויר, זה לא שהיא מוצלחת, זה הדרך שלה. הצלחה, אי אפשר למדוד הצלחה, כי הצלחה זה רק בתוכך, בתוך הבן אדם. מי יכול לדעת אם אתה מרוצה או לא? אי אפשר לדעת. הבנת?
אוקיי, תסבירי אז. מה הבנת? תחדדי את העניין. כי אני רוצה, למה אני מחדד לך את זה? כי מראה שאת יוצאת מפה, את חוזרת לעולם. ובעולם זה עובד אחרת. שם מסבירים לך שזה הצלחה וזה כישלון, וחופרים לך, ומנסים להכניס לך חזק, ואז את מכניסה את זה לעצמך, אז אני לא רוצה את כישלון. תבינה, כאילו, כל העולם הזה עובד הפוך מה שהסברתי לך. את חייבת כאילו לקלוט, זה לא, כאילו, בסדר, אני רוצה לכן לחדד את הדבר. אוקיי, אז... מה הבנת? תסבירי מתוכך, עזבי, מתוכך. אל תפחדי, אין כישלון. מה מקסימום לא הבנת? נסביר אותה. שהמטרה שלי זה להתחיל ליהנות בחיים ולהרגיש סיפוק גם כשאני נכשלת או גם כשאני מצליחה. ברמה החיצונית. ברמה החיצונית. תמיד תגידי נכשל מצליחה זה ברמה החיצונית. תמיד תגידי ברמה החיצונית, זה ברמה הפנימית. אוקיי, ברמה החיצונית. וגם כשאני מצליחה וגם כשאני נכשל להצליח בעיניי. לאהוב להצליח מה? גם כשאני... מתוכך, עזבי מה אני אמרה. לא, תנסי לחשוב כדי שזה רוב מתוכך. אני רוצה לאהוב את עצמי גם כשיש הצלחה וכישלון חיצוני. בדיוק. יפה. עכשיו יש פה שאלה רצינית. כאומר לך, מה היא השאלה הבאה? השאלה הבאה היא איך אפשר ליישם את זה. הרי כל העולם שלנו מבוסס על קונספט אחר. כן. אז זה כבר השאלה הבאה מתבקשת. והתשובה היא שיש... אוקיי. השאלה הבאה מתבקשת, זה טוב, איך אני יכולה ליישם את זה? הרי יש בעולם שלנו, הרי אם אני הולכת ברחוב, זה תמיד בנוי על... כאילו כל המודל הזה של העולם זה שהצלחה זה פה וכישלון זה שם. איך אני טוב ורע? איך אני מביאה את עצמי למצב שבו אין אצלי את ההפרדה? עכשיו התשובה היא פשוטה. את צריכה לעשות, את הבנת השאלה? איך אני מיישמת את המטרות האלה שלי? לא, זה לא בא ליישם. הבעיה היא זה איך להסתדר עם העולם. זאת אומרת, אם אני חיה במדבר, בסדר, אבל לא חיה במדבר. כשאני עובדת, אני כן צריכה להצליח. כאילו, אם אני אגיד לעצמי שאני טובה איך שאני, אז איך אני אצליח בעבודה? בחיצוני. אני עדיין אין את המטרות האלה. יפה, אז זהו, אני רוצה לחדד. יש פנימי, כן? אבל לי, זה פשוט... התלות שלך. קודם כל, אני לא תלויה בזה. ואני הייתה רגועה, ואני אעשה את זה... זה יבוא ממקום אחר, בוא נגיד כך. נכון. זה מה שאני... זה יבוא ממקום אחר. בוא נעשה את ההפרדה, תזכירי, פנימי וחיצוני. אני אתן לך דוגמה, יש פה נגיד שני משקעות, נכון? עכשיו, ברמה החיצונית כל אחד זה אחד אחר, אבל ברמה הפנימית הם שני, אפשר לשתות אותם. כאילו יש לנו ברובד החיצונים נפרדים, ברובד הפנימיים אותו דבר. נגיד, תסתכלי נגיד על חדר לדוגמה, יש בו מלא דברים, אבל כל הדברים שבו יש להם מכנה משותף שהם דוממים, נגיד. עכשיו כאילו יש לנו גם הפרדות וגם מכנה משותף. עכשיו אותו דבר פה בחיים, ברמה החיצונית של החיים, יש רצונות, מטרות, טוב, רע, יעדים וכו' וכו', אבל בתוכך צריך להיות שקט. כאילו את נמצאת מחוץ למשחק. בלי שכל, לא אכפת לי משום דבר, טוב, רע, היה, לא היה, יהיה, הצלחתי, נכשלתי, לא מעניין. הבנו את הנקודה הזאת? כן. וסיימנו אותה? כן. בסדר. אני אגיד לך את האמת. תגיד את האמת. אני מבינה את מה שאתה אומר לי ברמת... ברמה הכללית. ברמה הכללית. אני מחפשת ללכוד את ה... להאחז בזה. מבנה של מה שאתה יוצר, כאילו, שגם אני יודעת שאני גם... לשחזר אותו. כן. לא, בסדר, לשחזר אותו ולחוות אותו. אז בוא אני אחדד לך. את אומרת כזה דבר. אני עכשיו יכולה אפילו לתת הרצאה נחמדה על העניין, אבל השאלה איך חווים את זה, נכון? אני רוצה להבין את המבנה, איך עשית את זה אצלך, כאילו איך אתה הולך אחורה. מאוד פשוט. איך אתה זה, ואז גם שיהיה לי, כאילו... לכן אני אומר לך, אל תסתכלי בנייר. הלוגיקה היא פשוטה. כן. איך אנחנו, תסתכלי, איך היה המשפט הראשון שהסברתי לך? אמרתי לך, כשרוצים לתפוס משהו, צריך להגדיר אותו. נכון? אמרתי, אתה לא יכול לתפוס את האוויר, צריך לתפוס משהו מוגדר. להגדיר.
רוצה תרסה, כן תרשמי לך. הדבר ראשון, להגדיר. הדבר צריך להיות מוגדר, מדויק. כשאני רוצה כל דבר שאני רוצה, אני צריכה... חייב להגדיר אותו. כל דבר. אתה צריך יעד מוגדר, מדויק. אתה לא יכול בצורה אבסטרקטית... אני צריכה להגדיר אותו. זה דבר ראשון. עכשיו, מה עשינו במהלך השני? במהלך השני בסך הכל שאלנו את השאלה הפשוטה, למה? זהו, ממש פשוט. נכון? כל המהלך כולו היה, למה לא מצליחה כי אני לחוצה? למה אני לחוצה כי אני חושבת שיגידו שאני כישלון? למה אני חושבת שיגידו שאני כישלון כי אני רוצה, אני מפחדת לא לאהוב את עצמי? למה אני לא אוהבת את עצמי כי אני חושבת שזה תחזירה? אבל את מתחילה לשאול את עצמי... כן, וזה מוביל אותך לסוף. זה מאוד פשוט. לא תאמיני כמה זה פשוט, אחרי שיודעים את זה. אוקיי. ואיך אני יודע שכאילו הגדרתי את זה? כשתרגישי טוב יהיה לך טוב. כי את לא צריכה. איך תדעי שאת עושה נכון כשתרגישי טוב? כי אם את לא מרגישה טוב, אז את לא עושה נכון. הדרך היחידה לדעת אם את חושבת נכון או לא, זה איך את מרגישה. אם את מרגישה טוב, מה אכפת לך אם את לא עושה נכון? אז זה נקרא שאת עושה נכון. ואם את לא מרגישה טוב, אז אין שום דבר שנקרא שאת עושה נכון, כי את לא מרגישה טוב. בסדר. אז כל דבר שאני רוצה להגדיר... להגדיר, חד, ברור. אמרתי לך, המשפט הראשון, לחדד את הדברים. מה בדיוק הנקודה? כי את באת אליי בתך, אני רוצה להצליח בעבודה. זה אבסטרקטי. מה בדיוק את רוצה? אז בסוף הבנו שאת רוצה בכלל לא להיות לחוצה. ולא להיות לחוצה זה לא לפחד שגידו לך שאת כישלון. ולא לפחד שגידו לך שאת כישלון, זה אומר לא אוהב את עצמך בלי תנאים. הון זה כאילו לבושים פנימי וחיצוני. עוד שעה, אוקיי. עכשיו, ולא אוהב את עצמך בלי תנאים, זה פנימי וחיצוני. אז כאילו המטרה היא לא להיות לחוצה, ואז אני שואל... למה אני לחוצה? למה אני לחוצה? כי אני מפחדת שיגידו לי שאני כישלון, נגיד. ולמה אני מפחדת שיגידו לי שאני כישלון? כי אני מפחדת לחשוב על עצמי שאני כישלון. כן. ולמה אני מפחדת לחשוב על עצמי שאני כישלון? כי אני לא אוהבת את עצמי... כי אני אוהבת את עצמי עם תנאים. כן. אז מה המסקנה? אני צריכה לא את עצמי בלי תנאים. כי אני אוהבת את עצמי... עם תנאים. ובסוף, בסוף, בסוף התהליך הגענו להבנה. להתבונן בדבר, להתבונן בו, כן, באיך לא אוהבת עצמך עם תנאים, בלי תנאים, על ידי השאלה, למה אני לא אוהבת את עצמי? האם זה מוצדק? ואז גילינו שזה לא מוצדק. כי אני אוהבת את עצמי עם תנאים. ואז כאילו ואז שאלנו למה אני אוהבת עצמי לתנאים, כי יש דברים שאני לא אוהבת בעצמי. למה אני אוהבת את עצמי עם תנאים? כי יש דברים שאני לא אוהבת בעצמי. את עצמי עם תנאים. כן? כי יש דברים שאני לא אוהבת בעצמי. מה אני לא אוהבת בעצמי? מה אני הכי מפחדת לדוגמה? כי אני... יש דברים שאני לא אוהבת בעצמי. שאני לא אוהבת בעצמי. מה לדוגמה? ובדקנו למה אני לא אוהבת. מה לדוגמה? אמרנו, נגיד, שגידו לי שאני כישלון, נגיד, ריחוף זה. אז חשבנו, רגע, האם זה אמת? תמיד בסוף מגיעים לשאלה האמת שקר. האם זה אמת שאני צריכה לא לאהוב את עצמי בגלל הדבר הזה? למה מה קרה? כאילו, זה שהם אומרים שזה לא טוב, זה בעיה שלהם. כולם אומרים שאת לא טובה, מה אכפת לך? זה בעיה שלהם, לא שלך. ואז בסוף, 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 הגענו להבנה של הפנימי והחיצוני. ברמה החיצונית יש לך עולם, טוב, רע, מצלחה, כישלון. אבל ברמה הפנימית אין דבר כזה טוב ורע. זה אחד, זה לא משנה. מה זה משנה? זה באמת משנה. בסוף את מתה, מה אכפת לך? עכשיו רק אסכם לך עוד משפט אחד. עכשיו השאלה היא זה, איך חווים את זה יותר? מה זאת אומרת, איך חווים את זה? איך לחוות את זה יותר? איך להביא את עצמך יותר לחוויה הזאת? של? של לאהוב את עצמך בלי תנאים. איך לחזק את ההבנה? איך לחזק את החוויה? והתשובה היא שאת צריכה כל יום לעשות 30 סתם. אני אסביר לך. לא, זה מה שאני אומר לך את זה כדי להבין לי למה לא צריך. זה הדרך הכי קלה בעולם. שימי לב, כל מה שעשינו זה רק להבין. אוקיי.
אוקיי, להבין מה הבעיה נפתרה. כל מה שאת צריכה לעשות זה להתבונן. את לא צריכה לשנות שום דבר בסדר יום, את לא צריכה לעשות, לא צריכה לא לעשות, רק צריכה להבין, להתבונן, לשאול את השאלות הנכונות. לא משנה מה את עושה בכלל. רוצה לעבוד תעבדי, רוצה לא לעבוד אל תעבדי, רוצה להתפטר תתפטרי, זה לא משנה. רק תשאלי את עצמך למה, מה הסיבה שאני אעבד את עצמי. תזכיר איך לחזק את החוויה של אהבה. של אהבה עצמית ללא תנאי. על ידי ההתבוננות. תביני, זה הדבר הכי קל, כי את לא צריכה, הוא לא עולה כסף, הוא לא עולה זמן, את לא צריכה לעשות שום דבר. רק לשאול שאלות בנאליות. למה אני לא אוהבת את עצמי? למה רע לי? למה טוב לי? מי אמר שזה באמת, זה שקר? זהו. ההתבוננות תביא אותך לחוויה. כן, אז מה שאת שואלת זה, איך? איך על ידי ההתבוננות, כן? אני הולכת להגדיל את האהבה העצמית שלי. אוקיי, אז אנחנו נעשה עוד פעם מסודר ונגדיר. אני רוצה אהבה עצמית ללא תנאי. זאת אומרת, איך ההתבוננות תביא לזה, נכון? כן. אז זה מאוד פשוט, בואי, מה עשינו קודם? שאלנו למה, אני לא במה יודע. תלויה אהבה עצמית. נכון. ומה הגענו למסקנה? בואי אני אפשט לך את העניין, אוקיי? אני אקצר לך, אני אתן לך את התשובה. אהבה עצמית בלי תנאי, היא אמורה לקרות ממילה. זאת אומרת, אם אני אגיד לך, תחשבי ככה, ואז תאהבי את עצמך, זה לא בלי תנאי, כי את חושבת, אוקיי, זה אמור להיות הפוך. אנחנו אמורים לנטרל את הרכיב שגורם לך לא לאהוב את עצמך, אוקיי? עכשיו, מה הוא אותו רכיב סודי שממלל את הבן אדם? ההפרדה שהוא עושה בין טוב לרע. והנה, זה המון, המון מאמץ להבין את זה, כאילו, עד שאתה קולט שזה הפואנטה. אוקיי, הרכיב? תחזור. ההפרדה שהאדם עושה בין טוב לרע, היא הסיבה שהוא לא אוהב את עצמו. או שהוא אוהב את עצמו עם סיבות. יש שניים גבוהים. הסיבה של אדם בין טוב לרע, היא הסיבה שאדם לא אוהב את עצמו. באמת. הוא יכול לעשות דרמין אם שהוא אוהב את עצמו, אבל לא באמת אוהב את עצמו. כי זה תמיד יהיה עם סיבה. את הבנת? בוא, איך בודקים את זה? איך נוכיח שמה שאני אומר זה נכון? מאוד פשוט. תחשבי שאת חיה בעולם שאין בו טוב ורע. את יכולה לא לאהוב את עצמך. אין בו טוב ורע, אין דבר כזה, זה טוב וזה רע. תחשבי שעכשיו לא. לוקחים לך את השכל לא. ואין לך טוב ורע. לא. מה את חובה? את חובה דיכאון? לא. את חובה שקט נפשי, נכון? כן. יפה, זאת אומרת, זה מאוד פשוט. תדמייני כי ילד קטן, למה הוא אוהב את עצמו? ילד קטן אוהב את עצמו? הוא אוהב את עצמו עם סיבה? לא. לא, אבל זה בלי סיבה. מה ההבדל בין ילד קטן לבין ילד גדול? שאין אצלו טוב ורע. ילד קטן לא אומר זה טוב, זה רע. אם הוא קשקש את הקשקוש כך או כך, זה טוב. זה לא, ואין אצלו גם רע, הוא לא אומר זה טוב וזה רע, אבל המבוגר שהוא חכם גאון גדול, הוא אומר לא, זה טוב, זה רע, אז אני אוהב את עצמי, לא אוהב את עצמי, אוקיי? זאת אומרת, המהות של חוסר אהבה עצמית היא ההפרדה שבין טוב לרע. נכון? אז מה זה אומר בעצם? אז מה את מבינה מכך? שבגלל שאנחנו כל הזמן אומרים זה טוב וזה רע, אנחנו כל יום, כל היום, 24 שובר, מה? אז אנחנו בגלל זה לא אוהבים. אז את אומרת, אני טוב, זה רע, אני טובה בזה, אני רע בזה, אני טובה בזה, אני רע בזה. את הפינג פונג הזה. כן. אם היית שונאת את כל העולם, גם היה לך טוב. אבל את כל העולם. אם הכל היה בעינייך רק רע, אז כבר לא היית שונאת שום דבר. אם הכל היה בעינייך רק טוב, גם לא היית שונאת שום דבר. אבל ההפרדה, שאת אומרת, זה טוב, זה רע, זה מה שדופק אותך. אם היית רק כישלון, היית משלימה עם זה. לא. אם היה בך רק דברים רעים, והיית בטוחה שאת אף פעם לא יכולה להצליח, היית פשוט אומרת, טוב, זה אני וזהו. אבל ברגע שאת אומרת, לא, איך התחלת, את זוכרת השיחה? אמרת לי, כן, יש לי דברים שאני מצליחה. את זוכרת? כי אם היית אומרת, תראה, אני תמיד נכשלת, בסדר, אז זה כבר את מרגילה. אבל לא, יש דברים שאני מצליחה, אני לא מצליחה, אני לא רוצה להרגיש שאני כישלון. זאת אומרת, בגלל שפעם את מצליחה, פעם את לא מצליחה, לכן זה מסבך אותך. בגלל שאת אומרת, יש בי דברים טובים ודברים רעים. אבל אני מוזר, כאילו, העניין הזה של... מה מוזר? שאם אני כישלון בהכל, אז הייתי מרגישה טוב עם עצמי. אם היית חושבת שאת כישלון בהכל,
ושאין לך שום אפשרות בעולם להצליח אף פעם, היית מקבלת את זה. אם היית אומרת לעצמך, לא משנה מה אני אעשה, אני תמיד יהיה כישלון, פשוט היית מבינה את זה ומפסיקה לרצות לא להיות כישלון. אבל את תשימי לב, למה את חושבת שבהתחלת השיחה סיפרת לי שיש דברים שאת לא כישלון? כי רצית להגיד לי, תראה, שמה אני לא כישלון, אז אני יכולה לא להיות כישלון גם פה. אז אני רוצה להיות כישלון גם פה, ואז את חובה שאת כישלון. תראה, שאם בכל הדברים היית כישלון, אז לא היית רוצה לא להיות כישלון, ואז היית הצלחה בכלל. בכל מקרה, פוינטים פשוטה, ההפרדה שבין טוב לרע היא הכישלון. בן אדם לא מסוגל לישון בלילה בשקט, למה? כי הוא אומר, זה טוב וזה רע. אם הכל רע, אתה גם רגוע, כי הכל רע. אם הכל טוב, אתה גם רגוע, כי הכל טוב. אבל אם זה טוב וזה רע, אז אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. עכשיו התחלת להסתבך. אז מה הבנת לשאלתך? מה הבנו? זה שאני מצליחה בחלק מהתחומים. זה שאני לא מצליחה בחלק מהתחומים. בעינייך. כן? כי את יכולה להגיד שבשניהם את... אז אני מרגישה איזשהו ספק. אז אני מרגישה, אבל רגע, אני כאן לא מצליחה, ואני רוצה... זה טוב וזה לא טוב. נגיד בתחום של העבודה, אני לא מצליחה. ולהצליח בעבודה זה טוב, ולא להצליח בעבודה זה רע. ובגלל זה אני מרגישה, אני חווה ספק. בגלל ההפרדה שבין טוב לרע, זאת אומרת, זה טוב, זה רע. כן, אני אומרת, להצליח בעבודה זה טוב, לא להצליח זה רע, ובגלל שיש את ההפרדה הזאת אצליח. ואז אני רוצה להרגיש טוב, ואז אני רוצה להצליח, וכו' וכו', ואז אני סובלת, כמובן. ואז אני סובלת. כאילו זה הפוך בכלל, אז אתה כל כך רוצה להרגיש טוב, שאתה סובל. ככל שאת רוצה יותר להרגיש טוב, ככה את מרגישה יותר... סבל. רע. אם את ממש רוצה להרגיש טוב, אז את ממש מרגישה רע. אם את לא רוצה יותר להרגיש טוב, אז את לא מרגיש רע. זה הפוך, אנשים לא קולטים את זה. זה הפוך בכלל. אז מה זאת אומרת פרקטית? אז מה הבנו מהעניין? אז מה שאלנו? השאלה הייתה איך להביא את עצמך לאהבה בלי תנאי. ואמרנו על ידי הבנה, הבנת העניין. אם את מבינה שהחוסר אהבה עצמית נובע מהפרדה בין טוב לרע. עכשיו השאלה המתבקשת היא, האם זה באמת, אני אמורה להפריד בין הטוב לרע הזה. האם, זה כמו שעשינו קודם, האם באמת זה טוב וזה רע? מי החליט שזה טוב וזה רע? אולי שניהם טובים, אולי שניהם רעים. אם את באמת תשאלי את השאלה הזאת, מי החליט שזה טוב וזה רע? את תגיעי למסקנה שאף אחד לא החליט, רק בני אדם החליטו. אין פה שום אז. בעולם של בני אדם, בסדר, חלק מבני אדם, זה טוב, זה רע, זה הצלחה, זה כל הסיפור. אבל בעולם הפנימי שלך, אין טוב ורע. אם אין טוב ורע, אז אין שום סיבה למה לא לאהוב את עצמך. וכשאין שום סיבה למה לא לאהוב את עצמך, אז מה שנשאר זה שאת אוהבת את עצמך. באמת, בלי תנאים. את הבנת? כן, איך אני מגיעה למצב הזה ש... התבוננות. אז תסבירי. קודם כל תסבירי, מה הבנת? הבנתי... תסבירי מה הבנת, כן. הבנתי שההפרדה הזאת... שאת עושה לעצמך בראש שלך. שאני עושה לעצמי שזה טוב וזרע. וזה לא מצדיק מה כולם אומרים. שאלה מה את עושה. ההפרדה הזאת שאני עושה זה בין טוב לרע. היא זאת שיוצר סבל. וככל שאני רוצה... יותר להיאחז. ככל שאני רוצה את זה יותר, ויותר... ככל שאת יותר נעולה שרק זה טוב וזה רע... כן, אז אני יותר סובלת. וזה דברים פשוטים, אבל אנשים לא קולטים את זה, ממש פשוט כאילו, מה, אתה לא מבין? ככל שאני רוצה את זה, אני ככל שאני יותר מאמינה בזה שצריך להצליח, צריך תמיד להצליח. ככה את יותר מאמלת את עצמך. אז אני יותר מאמלת את עצמך. ככה את הופכת לכישלון יותר גדול. כן. למה? כי את נכשלת ליהנות בחיים. נכון. בלי סיבה. כן. אז מה זאת אומרת פרקטית? שאני צריכה להפסיק לחשוב שזה טוב וזה רע. להפסיק להגיד... להתבונן. לשאול את עצמך, מה האמת? האם באמת זה טוב וזה רע? כי תקשיבי, להפסיק לחשוב זה לא יעזור לך. פשוט כן. המחשבות יבואו לך מכיוון אחר.
זה לא טוב טריק, בוא נפסיק לחשוב שזה טוב וזה רע, כי אז יתקוף אותך מכיוון אחר. צריכה להיצמד לאמת. את צריכה לשאול את עצמך מה האמת, על כל דבר שיש לך בראש מחשבה. כל פעם שיש לך בראש מחשבה שזה, את לא טובה במשהו, את צריכה בתכלס לקחת דף, לרשום את כל הדברים שאת טובה, את כל הדברים שאת רעה, אוקיי? עכשיו, כל דבר שאת רע, לשאול את עצמך, האם באמת זה רע? כל דבר שאת טובה, האם באמת זה טוב? בסוף תראי שזה לא משנה. אם זה לא משנה, אז תביא את עצמך באמת. Okay. בלי תנאים, בלי סיבות. האם באמת כל זה זה טוב? דברים טובים? האם באמת זה טוב? אולי זה רע בכלל. והאם באמת הדברים הרעים הם רעים? כל זה זה רע. דברים רעים. ואם תעשי את זה באמת, את בסוף תגיעי להשתוות. אם לא תפחדי. כי הפחד יגיד לך, מה שאת אומרת? ברור, זה רע, זה גרוע מאוד. אבל לא, אם תגידי רגע, ומי החליט, מי אמר, מי אמר, מי אמר, למה, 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 סוף תגיד שזה שווה. תביני שזה אחד, שזה לא משנה, טוב ורע, זה אותו דבר. אוקיי. זה פשוט להבין את עצמך. זה לא דבר, כאילו, זה לא בשמיים מי. האם באמת זה טוב, האם באמת זה רע, ואז מה? ואז אני כאילו מגיעה לאיזשהו... ואז בסוף אני מבינה שזה אחד. שזה לא באמת טוב, וזה לא באמת יותר טוב מזה. זה שאני מרוכזת או מרחפת. בסדר, אז פעם מרחפת, פעם מרוכזת. מה הביג דיל? כל ההצלחות הן ביחס לחיים. מה זאת אומרת? נגיד שאת יותר מרוכזת בעבודה, אז את מרוויחה יותר כסף, אז את מתפרנסת יותר, אז את אוכל יותר, אז את חי יותר. אם את זוכרת שגם בסוף מתים בכל מקרה, אז מה זה משנה? אז רחפתי בעבודה, אז, אז הרווחתי פחות כסף, אז במקום למות בגיל 80, מתתי בגיל 60. זה משנה? זה האמת. נגיד רחפת, וזרקו אותך, וזה, ולא הרווחת מספיק, ואכלת פחות, והיית פחות בריאה, בסוף במקום למות בגיל 80, מתת בגיל 60.